ערב טוב לכולם וברוכים המצטרפים לוובינר של סיינס אברוד. למי מכם שמצטרף לראשונה, הוובינרים הם חלק מהפעילות הרחבה שמפעיל סיינס אברוד לחיבור בין מדענים ישראלים בחו"ל וישראל, בתמיכת המרכז לקליטה במדע, האגף לעידוד יזמות עסקית של משרד העלייה והקליטה. אם טרם נרשמתם אלינו לאתר, אני תכף אשים כאן לינק ותוכלו להצטרף ולראות את מגוון הפעילויות שלנו. הוובינר מוקלט ותוכלו לצפות בהקלטה בעוד מספר ימים באתר שלנו. הערב נמצא איתנו דוקטור דן גינזל, בדרך כלל אני מציגה את מי שמעביר את הוובינר, אבל דן ביקש הערב להציג את עצמו ולתת לכם ככה את המידע. ולפני שנתחיל, אנחנו נשמח אם תכתבו לנו בהערות בעצם שני דברים. אחד שירשום בבקשה איפה הוא נמצא או איפה היא נמצאת בשלב הלימודים שלהם, סטודנט לתואר ראשון, שני, דוקטורט, פוסט דוקטורט וכן הלאה, והאם יש לכם ניסיון ב-review של scientific work. דן ישמח לדעת את זה ככה, לדעת יותר ולהכיר את הקהל שלנו. זהו, אז תודה לך דן על זמנך, הבמה כולה שלך, אני מיד מעלה את המצגת. טוב, אין שום בעיה, ושלום לכולם, ותודה שאתם מצטרפים אלינו, למי שבישראל בערב, בחוף המזרחי, או בבוקר של החוף המערבי. שמי דן גינזל, אני חבר סיינס אברוד מזה הרבה שנים, והיום חבר הוועד המנהל של סיינס אברוד, ואני שמח לדבר במסגרת התפקיד הזה, על קצת לשפוך אור על הנושא הזה של גרנטים, בקשות מחקר, איך מתנהל הנושא הזה של ריוויו, למה זה חשוב להגיש גרנטים, למה בעצם אנחנו עושים את זה, ואיך לעשות את זה בצורה שתהיה יותר מוצלחת לאנשים. אני אנסה להעביר בעצם את המסר, אני מקווה שלעשות את זה כמה שיותר אינטראקטיבי, זה קצת קשה דרך הפלטפורמה הזאת, אבל אנחנו נעשה את מה שנצליח. אז את השקף הבא אם אפשר. טוב, אז אנחנו נדבר בעצם על הגשת בקשה לקרנות מחקר, ואני אדבר מנקודת המבט של הקרן. שקף הבא. אז קצת על עצמי, אני עשיתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת בן גוריון בישראל, עברתי לארצות הברית, עשיתי את הפוסט דוקטורט בג'ונס הופקינס במחלקה לנוירולוגי. אני מאז 2007 עובד במרילנד טכנולוגי דבלפמנט קורפוריישן, זה בעצם מין משהו מקביל למדען הראשי בישראל. במסגרת תפקידי ניהלתי משהו כמו 20 תוכניות שונות לפנדינג פרוגרם בכל מיני שלבים, בין אם זה לסטארט-אפים, למחקר, ליזמות. בטח עברתי על 2000, אולי אפילו יותר מאפליקיישנס במהלך הזמן, וניהלתי למעלה מ-600 awards במסגרת כל התוכניות האלה. בשקף הבא נדבר קצת על למה אנחנו צריכים בעצם לעשות פנדינג ולמה אנחנו צריכים לעשות אפליינג. אז קודם כל, כמו שכתבתי בנקודה הראשונה, this is life, אנחנו כל החיים מגשים בקשות מחקר. אני אמרתי, אחת הבקשות מחקר הראשונות אולי שכולכם עשיתם היא באזור גיל 11-12, שבניתם להורים וביקשתם מהם שיקנו לכם אופניים, ואתם נתתם את ה-justification, ושאם יהיה לכם אופניים, אתם תגיעו לבית ספר בזמן, ואתם תוכלו לחלק עיתונים אחר הצהריים ולהרוויח כסף, ואתם תהיו יותר עצמאים, וכל מה שסיפרתם, דרך אגב, זה לא עבד אצלי כל כך מוצלח, כי גנבו לי את האופניים בערך יומיים אחרי שקיבלתי אותם, אבל הניסיון הוא שאנחנו מגישים קרנות מחקר כל הזמן, אנחנו צריכים להסביר למה אנחנו רוצים לעשות את זה. אותו דבר לגבי האקדמיה. אם זה הקריירה שאתם בוחרים לכם, וזה משהו שחשוב לדעת, זה המשחק באקדמיה. אתם כותבים לקרנות מחקר, אתם מבקשים תמיכה למחקר שלכם, אחרי זה אתם כותבים מאמרים ומסכמים את התוצאות שהיה במחקר שאותו ביצעתם. זה בעצם הסייקל, זה משהו שעושים אותו כל הזמן, זה משהו שצריכים להתרגל לעשות אותו. הפנדינג רייט הוא מאוד נמוך היום, מדובר על בין 10 ל
20% במצב הטוב של כמות המחקרים שמממנים, ואם ההנחה היא שכולם עושים מחקר בצורה טובה, זה אומר שיש לכם בין 10-20% סיכוי לקבל על כל גרנט שאתם כותבים, לכן זה numbers game ואתם צריכים לכתוב כמה שיותר. Travel awards, אם אתם רוצים ללכת לכנסים בשלבים יותר מוקדמים של הקריירה, fellowship, כשאתם רוצים ללכת לפוסט-דוק, הרבה פעמים זה טוב להגיש קרנות מחקר, ובכלל זה טוב להגיש את זה מכיוון שזה מעולה לרזומה, זה מעולה לאגו, וזה נפלא שיש לכם קצת כסף משלכם שאתם יותר עצמאים ויותר שולטים בו. זה רלוונטי גם למי שנמצא באינדסטרי, למי שמתכוון להיכנס לאינדסטרי. זה לא שעובדים בחברה ואז עובדים על הפרויקט שאותו אתם מממנים, אתם תמיד תרצו להגיש רעיון לפרויקט חדש, אתם תצטרכו לעשות הצעת מחקר, בין אם זה לבוס שלך בחברה, בין אם זה גם אם אתה המנכ״ל, אתה תצטרך לעשות את זה כפרזנטציה בעצם ל-board of director. כל תוכנית שאני בעצם מקים היום, אני לעשות פיץ' בעצם board of director ולהסביר להם למה זה חשוב לעשות את התוכנית, להביא את ה-background, זה בעצם הצעת מחקר בפני עצמה. אם אתם תרצו לקבל promotion באינדסטרי, אתם תצטרכו להסביר למה אתם צריכים לקבל את ה-promotion ולא מישהו אחר, וגם בכלל, ל-job interview. מה זה job interview? אם לא בעצם זה טבעת הגרנט הכי חשוב, אתם מוכרים את עצמכם שאתם דבר הכי מתאים, ומי שלא יודע לעשות את זה טוב, ולהכין את עצמו טוב לג'וב אינטרוויו, אז אתם לא תקבלו את הגרנט, או לא תקבלו את הג'וב בעצם. אז זה הסיבות למה אנחנו רוצים בעצם לעשות את ה... להגיש גרנטים, ולהתאמן בזה, ולהיות טובים בזה. בשקף הבא, אנחנו נתמקד קצת באיפה אפשר למצוא רשימה בעצם, של איזה גרנטים להגיש. אנחנו שכנעתי אתכם עכשיו שצריכים להגיש גרנטים, וכמה שיותר, אז איפה מוצאים את זה? רוב האוניברסיטאות יש להם רשימות שלהם, בדרך כלל זה נמצא לפעמים ב-Office of Tech Transfer, לפעמים זה ב-Office of Research Administration, לפעמים זה במחלקות השונות, בנוסף יש ב-Disease Foundation או ב-Professional Foundations, יש להם רשימות של כל מיני opportunities, הם מעדכנים אותם מדי פעם, אני ממליץ להירשם לניוזלטרים שלהם ולקבל אינפורמציה על איזה גרנטים, וכמובן ב-Science Abroad, בין אם זה באתר של Science Abroad שיש הרבה מידע על גרנטים, בעיקר חזרה לישראל, אבל גם היה, אני חושב, בקבוצת הפייסבוק שלנו דיונים לא מזמן, ואולי אחד המנהלים יוכל להקפיץ את זה לרשימה, או לכתוב בתגובות את הלינק לזה, על רשימה של גרנטים, גם כשאתם נמצאים בחול בכל מיני שלבים, להזדמנויות להגיש, אז אני באמת מציע שמי שלא מגיש ולא חשב שהוא צריך להגיש או שיש לו מימון, אני מציע להגיש גם אם זה רק בשביל שלב האימונים ולדעת איך לשפר את היכולת שלכם. בשקף הבא, אז אוקיי, אז החלטנו ומצאנו את הבקשת מחקר שאליה אנחנו רוצים להגיש בעצם גרנט אליה. מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? אז קודם כל, כמו שאני כותב בדבר הראשון, זה meeting the overall objectives of the program. זה נפלא שאתם יודעים מה אתם רוצים לעשות מחקר, אבל אתם צריכים להבין למי שאתם פונים, להבין מה הם רוצים להשיג מזה. למה בעצם הם נותנים כסף למחקר? מה המטרה של אותו ארגון ומה הם רוצים להשיג ואיך אתם רוצים שהגרנט שלכם, איך הוא משתלב בתוך המטרה שלהם, איך זה עוזר להם להתקדם על ידי זה שהם יתמכו במחקר שלכם. זה חשוב אחרי זה להתמקד ב-RFA הספציפי, הגרנטים יופיעו בצורה של, או של Request for Application, RFAs, או Request for Proposal, RFPs, או איך שיקראו לזה. אבל צריכים לקרוא את הפרופוזל, את ה-RFA הרלוונטי שאליו אתם הולכים להגיש, זאת אומרת להבין קודם כל את מהות כל הארגון, אחר כך להגיש, להבין את המטרה של הספציפיק של ה-RFA הספציפי, זה יכול להיות שארגון תומך, כמו ארגון שלנו למשל במרילנד סטם סל ריסרצ' פאנד, ועכשיו אנחנו רוצים להתמקד בטיפולים של סטם סל ל-COVID-19, אז ה-RFA, אנחנו רוצים גם לקדם סטם סל שזה בכללי, אבל גם להתמקד בנושא של RFA ספציפי, לנושא ספציפי של מחלה ספציפית, או זמן ספציפי, או טכנולוגיה ספציפית. ואז הדברים שאני רשמתי, ה-Translational Potential, Collaboration, Ethical, זה דברים ש... סקשן ספציפיים שלפעמים נופעים ב-RFA ספציפי שהם לא תמיד רלוונטיים לכל הקרנות מחקר, אנחנו נדבר על כמה דברים שמאוד כלליים שתמיד מופיעים ותמיד צריך להתמקד עליהם, אבל מה שחשוב לפעמים
זה לשים לב לסקשנס הספציפיים שהם ספציפיים ל-RFA ולאו דווקא נמצאים בכל המקומות, לשים לב אליהם, זה בדרך כלל הסעיפים שדורשים ממכם קצת יותר מחשבה מחוץ לתחום שלכם, ולמצוא לשיתוף פעולה ולעזור. אז שלושה דברים שלמשל שאנחנו מתמקדים בהם, שהרבה אחרים לא מתמקדים, ה-translational potential וה-plan של איך אתה תקח את הטכנולוגיה שאיתה אתה עובד ואיך אתה תעביר את זה הלאה, זה משהו שהרבה פעם אנחנו לא חושבים עליו בשלב המחקר הראשוני. זה משהו שלפעמים צריך עזרה, לפעמים מה-Tech Transfer Office, לפעמים יש להם EIRs, שזה Executives in Resident, שעוזרים להבין יותר את ה... אוקיי, אם אתה תעשה את זה, איך זה יעזור לטכנולוגיה, איך זה יקדם subsections של industry. Collaboration Plan, הרבה פעמים, בעיקר ב-NIH, הם רק דורשים שאתה תצרף, תגיד, חוקר X, עובד 5%, הנה ה-CV שלו, וזה מספיק להם. אנחנו לא מספיקים, למשל, אנחנו רוצים לשמוע הרבה יותר מה זה אומר ה-collaboration. איך אתה תקיים פגישות מסוימות? מתי אתה תקיים אותן? אחת לשבוע, אחת לשבועיים? איך זה יתבצע? האם סטודנטים יעשו קולפי סטודנטים? האם אתם תעשו פגישות משותפות? איך אתם תתגברו על זה אם יש עכשיו social distancing? איך אתם תעבדו? וקצת יותר פירוט של שיתוף הפעולה. אז להבין את הסעיפים הספציפיים האלה ולהבין מה המטרה של אותו ארגון ומה הם רוצים לראות ולענות לדברים האלה. כנ"ל לגבי ethical implications ו-plan וסעיפים, לחפש בעצם מה שאני אומר ב-RFA, סעיפים ספציפיים שהם פחות רלוונטיים לכלל ה-RFAs ויותר ספציפיים ל-RFA הספציפי שאליו אתם פונים. שקף הבא. אז בחרתם, החלטתם וכתבתם את ההצעה, ואנחנו נדבר אחר כך על מה כתבתם, אבל שוב כמו שאמרתי אנחנו נדבר יותר מנקודת המבט של הריוויורים שמסתכלים על מה שאתם כתבתם, כי כל אחד כותב מה שלגביו. השלב הבא אחרי שאתם הגשתם את ההצעה זה administrative review, זה משהו שהוא מאוד קריטי, הוא מתבצע לפעמים על ידי אנשים, לפעמים על ידי תוכנות, אתם לא תמיד תדעו איך זה מתבצע, אבל זה תמיד מתבצע באיזשהו שלב, וזה חשוב לדעת את זה, כי לפעמים מחפשים דברים שאתם חושבים שאוי, יש לי קיצור דרך. אז למשל, אם אומרים לכם בדיוק באיזה פונט ובאיזה סייז לכתוב, הרבה פעמים תהיה תוכנה שתחפש את זה, שכתבתם בפונט ובסייז. אנחנו לא פוסלים, למשל, אני לא פוסל הצעות מחקר שלא כתבו את זה בפונט ובסייז, למרות שאני חושב שה-RFA שלנו כן מפרט בדיוק באיזה לכתוב, אבל תתפלו לגבלות שהרבה, בעיקר federal programs בארצות הברית, בהחלט יפסלו לכם את הגרנטים, אתם לא כתבתם בפונט ובסייז. Spacing, אתם לא תאמינו כמה פעמים שכותבים לאנשים לכתוב הצעת מחקר בספייסינג של 2, או איך שקוראים לזה, ואנשים הם גידו, כן, אבל אם אני מקצר את זה ל-1.87 ב-custom spacing, אף אחד לא ישים לב, כי אתה מסתכל על זה, ואחרי זה, אבל אני יכול להכניס עוד שלוש שורות לכל עמוד, ולכן אני אוכל להכניס עוד דאטה. אז כן, יודעים לזהות את זה, וכן, יפסלו לכם חלק, שוב, יפסלו לכם את הגרנט בשלב ה-administrative review, רק בגלל שאתם רציתם לקצר דרך. Having all sections, זה מאוד קריטי, אתם לא תאמינו כמה פעמים, לא מפספסים section, אבל מפספסים לשים את ה-section, לכתוב אותו בבולד, בתחילת שורה, עם רווח לפני ורווח אחרי. שוב, אם תוכנה מחפשת את הדבר הזה, ואתם כתבתם בשביל לחסוך זמן ומקום, כתבתם את זה באמצע השורה, עכשיו מתחיל ה-section של ה-collaboration, והתוכנה דילגה ולא שמה לב, אתם לא רוצים שהגרנט שלכם ייפסל בגלל דבר כזה. אז לשים לב, אם יש סקשן נפרד, צריך לשים אותו, צריך לשים אותו, את המילה שהם חיפשו שהוא כתוב ב-RFA שזה הסקשן, לשים אותו בבולד שיהיה ברור. Dates ו-signatures זה משהו מאוד קריטי, מכמה סיבות. א', כל גרנט, בעיקר כשאתם מגישים אותו מאקדמיה, אתם בעצם לא אלה שמגישים אותו, האוניברסיטה היא זו שמגישה את הגרנט, ה-Research of Grant Administration, או איך שקוראים לזה, בכל אוניברסיטה זה נקרא קצת שונה, הוא המקום המוסמך היחיד להגיש גרנטים. לפעמים הם דורשים מכם לקבל את הגרנט שבוע מראש. כשאתם תהיו faculty, אתם תיתנו להם את זה יום מראש, וכשאתם תהיו ה-Department Chair, אתם תיתנו גם שעה מראש והם יגישו. אבל כרגע בתחילת הקריירה, כשאומרים שבוע מראש, תגישו את זה שבוע מראש, כי אחרת הם לא יגישו את הגרנט בשמכם. והם עושים קצת עבודה, והם עוברים על הגרנטים, והם בודקים את כל הדברים האלה שיש את כל ה-sections.
לשים לב לדייטס ולהיערך מראש ולא לחשוב, אוי, יש לי עוד שבוע, זה מספיק זמן, כי יכול להיות שכבר עבר הדדליין בעצם להגיש את זה פנימית בתוך האוניברסיטה. אותו דבר לגבי אפילו השעה. הרבה גרנטים אומרים לכם התאריך, כמו היום, בוא נגיד June 11, אתם מניחים שזה עד שעה 11:59 PM, ויש לכם זמן עד חצות בעצם בלילה להגיש. לא תמיד. אני למשל את הגרנטים שלנו, החלטנו שעדד לנו שעה 5 בערב, לא שעה זה, חצות. לשים לב לדבר הזה, בגלל שאתם לא רוצים להגיע למצב שאתם תגישו גרנט, ובעצם הגשתם אותו באיחור, כי אתם שמתם לב לתאריך, אבל לא שמתם לב לשעה. חתימות שצריכות להיות, לשים לב בדיוק איזה חתימות פיזיות, האם ההגשה היא אלקטרונית או hard copy, לפעמים זה דופליקט, לפעמים זה רק סוג אחד, אז לעשות את זה, וכמובן הבאג'ט, לא תאמינו כמה פעמים גרנטים שאנשים מגישים, למרות שכתוב בדיוק איזה באג'ט יכול להיות המקסימום, אם כתוב שהמקסימום 200 אלף, אז המקסימום 200 אלף, זה לא 200 אלף ודולר, לשים בנוסף על הדבר הזה, על נושא של בג'ט, האם ה-indirect, שזה הסכום שהאוניברסיטה לוקחת מהגרנט, האם הוא כלול בבג'ט, או האם הוא מעבר, אם יש למשל indirect, שיכול להגיע למשל אפילו ל-50% או ל-100%, אם כתוב שה-indirect לא כלול, זה אומר שאתם מגישים גרנט ל-200,000, בעצם אתם מגישים גרנט ל-300,000, לשים לב את הדבר הזה, להבין מה, ואם לא ברור משהו, להרים טלפון, לשלוח אימייל מראש, בשביל שיהיה לכם את האינפורמציה, כי אתם לא רוצים שהגרנט שלכם ייפסל בשלב של ה-administrative review, לפני שבעצם אפילו מישהו יסתכל עליו מבחינה סיינטיפיק. שקף הבא. אז עברתם את כל השלב הזה, ועברתם את ה-administrative review. השלב הבא שקורה בעצם, זה שולחים את זה ל-review panel. ה-review panel זה קבוצה של diverse mix של academic ו-industry במקרה שלנו, מדענים עם תחום רחב בעצם של הבנה של המחקר שאליו אנחנו מנסים לממן. אחד הדברים שאנחנו דואגים מראש זה שכל האנשים אצלנו ב-review committee חותמים על confidentiality agreement והם חותמים על conflict of interest. אנחנו מוודאים את זה לפני גם ששולחים להם גרנטים. אחד היתרונות שכמעט כל קרן מחקר מאפשרת לכם זה לציין שמות של אנשים שאתם חושבים שיהיו בקונפליקט איתכם ושאתם רוצים לוודא שהגרנט שלכם לא יישלח אליהם. לפעמים מגבילים בכמות השמות, לפעמים לא מגבילים בכמות השמות, אבל אנשים מכבדים בהחלט, מבינים את הנושא הזה של תחרות אקדמית ומכבדים את הרצון של אנשים לא לשלוח ולא לחשוף אותם למשהו שעלול לפגוע בקריירה שלהם. הריוויו פאנל, עוד פעם, מורכב מקבוצה מאוד גדולה, יש לי למשל, אני בדאטאבייס שלי בערך 70-90 איש מכל רחבי ארצות הברית שמסייעים לנו לעשות ריוויו, אני לא משתמש בכולם כל שנה, בערך ב-40 משתמש כל שנה, אז בעצם מסתכל על האקספרטיז שיש להם ועל הגרנט שיש להם, ולפי זה אני מאבחן את מי אני צריך לעשות לגרנט ריוויו. אבל זה השלב הבא, עברתם את ה-administrative review, יש את ה-review panel, ושולחים בעצם, שולחים את הגרנט בדרך כלל לשני מדענים שונים, במקרה שלנו אנחנו שולחים את זה בנוסף גם ל-bioethics reviewer, רק שוב מבחינת הרגישות של הסטם סל גרנט והסטייט של מרילנד והאמפסיס שאנחנו מכניסים לנושא הזה. שקף הבא. אז הנה, זה סתם דוגמה לארבע למשל מהתוכניות שיש לנו, לאיך הפאנל, הריוויו פאנל שונה מתוכנית לתוכנית ואיך אנחנו בעצם מתמודדים עם זה. אז למשל לתוכנית שהיא הדיסקאברי שלנו, שהיא יותר בייסיק ריסרצ', יש לנו basic ו-translational scientists שנמצאים ב-review panel. ל-validation, שזה בעצם לעשות validating לטכנולוגיה שנמצאה בעקבות המחקר הבסיסי, יש לנו יותר translational scientists ו-startup business people שעוזרים לנו לעשות עם ה-review. ל-commercialization, שזה תוכנית מימון של יותר לסטארט-אפים, אז יש לנו סטארט-אפ ביזנס פיפול ואינבסטורס שיושבים בריוויו קומיטי שלנו, ולקליניקל יש לנו שוב סטארט-אפ פיפול ואינבסטורס וקלינישנס יותר שיושבים מהצד הזה. אז הפאנל קצת שונה באיך שהוא מורכב, ומתאימים אותו לכל תוכנית, מתאימים אותו לכל RFA בעצם שונה.
בשקף הבא. אז יש לנו את ה-study section ויש לנו את הקבוצות ה-reviewers לפי זה, והם כבר קיבלו את הגרנטים והם עכשיו בעצם צריכים לעשות את ה-review. אז איך עובד study section? וזה אחד הדברים שרציתי לדעת, אם יש לכם ניסיון למישהו מכם ואתם יכולים לכתוב בתגובות ואני אסתכל על זה, איזשהו ניסיון של review אקדמי. ועוד פעם, אני מסתכל על זה כי לא, אין לי ניסיון, ואני חושב שלרובכם יש ניסיון, גם אם אתם לא יודעים, אבל האם הייתם בקבוצת מעבדה שביקשו מכם לעשות review לאחד מהפיר שלכם? זה בעצם peer review, אתם ישבתם שם והעברתם ביקורת בונה, אני מקווה שהיא בונה, לחברי הקבוצה שלכם, בין אם קראתם ועשיתם review למאמר, זה ניסיון שעשיתם, אפילו אם לא עשיתם את זה בקבוצה. אולי ישבתם כן בסטאדי סקשן, ואני מקווה שכמה גם יישבו בסטאדי סקשן וכמה שיותר יעשו את זה, כי אני חושב שהניסיון של לשבת ולהבין איך עובד סטאדי סקשן ומה האמפסס שמכניסים וללמוד מהחוקרים היותר ותיקים זה ניסיון מעולה. אז ויכול להיות גם שאין לכם, אז רציתי לדעת פשוט עם כמה ניסיון יש לכם, כי לדעתי זה מאוד תורם וזה מאוד חשוב לקבל את הניסיון הזה. אבל איך עובד בכללי ה-study section? בכללי, ואני נותן דוגמה משלנו, כי אנחנו עושים את זה די דומה לאיך שזה עובד ב-NIH, זה בערך 2.5 ימי עבודה, בערך 50 עד 70 גרנטים per study section שיושבים, עובד בסגנון מאוד דומה ל-NIH, זאת אומרת שזה in-person, אנשים מגיעים פיזית אחרי שהם קראו, היה להם את הגרנטים, כמו שאני אומר, 6 עד 8 גרנטים ל-reviewer, בערך חודש, אנחנו משתדלים חודש, חודש וחצי של lead time, הם קראו את זה, הם כתבו כבר את הקומנט שלהם, כל אחד על הגרנט שלו, והשורה הכי קריטית היא השורה השחרונה, בעצם שאתם רואים בשקף, יש 20 דקות בערך, יכול להיות קצת יותר, יכול להיות טיפה פחות, לאפליקיישן, זה כל הזמן, אתם ישבתם ואתם חשבתם על רעיון למחקר, בטח כמה שנים, וישבתם 3-4 חודשים וכתבתם את זה, ובסוף ב-20 דקות מחליטים לכם אם מימנו לכם את המחקר או לא מימנו את המחקר, ולכן זה מאוד חשוב לכתוב את הגרנט בצורה כזאת, בשביל שאתם, הוא ייראה בצורה הכי מדהימה והכי נכונה והכי עונה לצרכים של המדע, כי זה הזמן שיש לכם, אז זה פשוט מאוד חשוב להבין את זה, שזה בסוף שורה תחתונה, כמה זמן שמקדישים לכל אפליקיישן זה שנמצא בריוויו. שקף הבא. הדבר הראשון שעושים ב-study section זה טריאז'. אז כמו שכתבתי, יש בערך 50 עד 70 גרנטים, ושניים עד 2.5 ימי עבודה, לפעמים 3 ימי עבודה, הם עושים back to back של study sections, אם יש תוכניות שונות, זה לא מספיק זמן, גם אם אתם עובדים ועובדים באמת 12-14 שעות ביממה לעשות review של הגרנטים, זה פשוט לא מספיק זמן, ואז יש את הדבר הכי גרוע, יותר גרוע מ-administrative review, זה שאתם בעצם, הגרנט שלכם נחתך בטריאז', לפעמים יש דרך לדעת את זה, אם הוא נחתך בטריאז' כשאתם מקבלים את זה חזרה, לפעמים במקום score יופיע לכם שזה not recommended for funding או NRF, לפעמים יופיע triage, לפעמים לא תדעו שהוא היה בטריאז', אבל אפשר לנסות להרים טלפון או לשלוח אימייל ולברר עם מי שמנהל את הקרן בעצם כמה קרובים הייתם, האם זה נחתך בטריאז', האם אתם הייתם קרובים, זה חשוב לדעת בשביל להבין איך לקרוא את הקומנט שאתם תקבלו אחר כך ונדבר על זה אחר כך. אבל הטריאז זה פשוט אנחנו מנסים לנהל ולמקסם את הזמן בעצם שיש בסטאדי סקשן. אז איך אנחנו עושים את זה? בקרן שלי אנחנו בעצם מבקשים שזה יהיה unanimous decision, כל הריוויורים צריכים להסכים, מסתכלים על הגרנטים, בדרך כלל אנחנו עושים את הטריאז ביום, בתחילת היום השני, אנחנו נדבר על זה אחר כך בדיוק על איך זה עובד הסדר יום, אבל אנחנו בתחילת ה-study section בדרך כלל עושים review של 2-3 גרנטים שקיבלו את הציונים הכי טובים, 2-3 גרנטים שקיבלו את הציונים הכי פחות טובים, ואז אנחנו ככה רואים איזה גרנטים, וכל review הולך מסתכל על הגרנטים שלו ואומר, אלה אין שום סיכוי שגם אם אני
ידחוף אותם הכי טוב בעולם, אין שום סיכוי שהם ימומנו, ואז הם עוברים לרשימת הטריאז'. ואז אנחנו מצביעים, לפעמים אם יש הבדל מאוד גדול בין שני ריוויורים, אנחנו לא מאפשרים את זה, אנחנו משתדלים לא לעשות טריאז' כמה שיותר, אבל לפעמים אין ברירה, פשוט כי אין זמן ואתה צריך לנהל את הזמן בצורה אפקטיבית. שקף הבא. אז איך עובד בעצם? אז לא, הגרנט שלכם לא נחתך בטריאז' ועכשיו בעצם איך עובד ה-review process? לאלה מכם שהיו, אז בטח כבר אתם מבינים את הרעיון, אבל מה שקורה זה יש study section, יש בערך, בוא נגיד 15-20 מדענים שיושבים מסביב לשולחן, יש chair, לפעמים יש vice chair גם, תלוי כמה גרנטים עוברים ועושים review, chair מציג את הגרנט, יקרא את הטייטל שלו, בדרך כלל בוחרים לצ'ר מישהו שיש לו הרבה ניסיון בדבר הזה, בדרך כלל נותנים להם גם קצת פחות גרנטים לעשות ריוויו בשביל עצמם, אבל הם מבקשים מהם לעשות, לקרוא את כל הגרנטים. אני יכול להגיד לכם שיש לנו שני צ'רס מדהימים שאני עובד איתם כבר כמה שנים, והם קוראים את כל הגרנטים, באמת 50-70, הם לא עושים ריוויו לאף גרנט, אבל הם קוראים את כולם, ואז הם יכולים לנהל את הדיון של כל הגרנטים. אבל הם מציגים את הגרנט ואז הם מבקשים מה-preliminary, את ה-scores מה-primary ומה-secondary reviewer לתת את ה-score בעצם עצמו. ה-score כמו שאנחנו מנהלים אותו הוא במקביל ל-NIH, הוא מ-range של מ-1 עד 9, כש-1 זה הציון הכי טוב ו-9 זה הציון הכי גרוע. יש גרנטים שעושים ציון של 1 עד 100, ש-100 זה הציון הכי טוב, יש כאלה שעושים 1 עד 5, לא משנה המודל, אתם חשוב להבין מה הסקור, בשביל שתקבלו את הציון, תדעו אם קיבלתם 2 שזה 2 מתוך 100, או קיבלתם 2 שזה 2 מתוך 1 עד 9, שזה ציון מצוין. אחרי שהם נותנים את הסקור, הפריימרי ריוויור מציג בעצם את הגרנט, אל תשכחו, אז אמרנו שיושבים 20 אנשים שם ושניים קראו את הגרנט, אבל האחרים לא קראו אותו, אז הוא מציג בעצם את העיקרים של הגרנט. באותו זמן יש גישה לכל הריוויורים, לראות גם את הריוויו קומנט של הריוויורים, גם את הגרנט עצמו, ואז כל אחד מתמקצע בדברים שבדרך כלל אין אוהבים להסתכל, חלק פותחים את הפיגרס, חלק פותחים את הרפרנס ליסט, לראות אם ציטטת אותם, חלק פותחים את המתודס, כל ריוויור בדרך כלל, וזה הקטע של להרכיב בעצם מין ריוויו פאנל שהוא מאוד תומך אחד בשני, זה שלא כולם יהיו עם אותו סטייל של ריוויור, אלא הם בעצם יהיו קומפלמנטינג אחד לשני. יש לנו ריוויורים שמסתכלים מאוד על המועמד ועל הרשימת פרסומים ולסיבי וקוראים בדקדוק איזה גרנטים קיבלו, באמת יש כאלה שמסתכלים יותר במתוד, אז להבין את הדברים האלה זה נותן מאוד הבנה וגורם לאיזון. אנחנו, כמו שציינתי, יש לנו גם את ה-Ethics Reviewer, אנחנו מאוד שם דגש על זה, ה-Ethics Reviewer לא תורם ל-Scientific Score, אבל תורם בהחלט לדיון, בגלל שאנחנו עושים ריוויו גם של האתיקל מבחינה של human, animal ו-cells. ויש לזה משמעות, כשמישהו נותן הצעת מחקר שהוא השתמש ב-400 ארנבות, ואין שום justification ללמה המספר כזה גבוה, ולמה אתה צריך כאלה, ולמה דווקא ככה, אז זה תורם לפעמים ואומר רגע, הם לא חשבו על המספרים בכלל, גם מבחינה סטטיסטית אבל גם מבחינה אתית. לפעמים יכול להיות שהגרנט גם אם תאשר אותו אחר כך ונדבר על זה בכלל לא יעבור אישור בתוך האוניברסיטה לקיים אותו. אז אנחנו מסתכלים על כל הדברים האלה, וגם אם זה לא תורם מבחינת ציון, זה בהחלט תורם לדיון עצמו. וזה השלב הבא, אחרי שהפריימרי והסקנדרי נתנו את הפידבק שלהם והאתיקס ריוויור נתן את הפידבק שלו, יש דיסקשן של כל הפאנל, וזה השלב הכי תורם, אנשים ידברו על כל הדברים כמו שאמרנו, ידברו על ה-CV של ה-reviewers, ידברו על ה-environment, ידברו על ה-methods, ידברו על איזה ניסויים לא עשו, זה בדרך כלל הדבר שאנשים אוהבים לדבר, על איזה ניסויים שכחו לעשות, או האם הם הציעו את זה, הרבה פעמים שואלים שאלות את ה-primary ואת ה-secondary, כי אין לכם זמן להסתכל על כל הגרנט, ואחרי שגומרים את הדיון הזה, והדיון הזה בדרך כלל לא נגמר עד שה-chair אומר, טוב, מספיק, צריך להפסיק לדבר, כי כמה שהגרנט או יותר טוב או פחות טוב זה רק גורם לאנשים לדבר יותר,
צריך להפסיק את זה באיזשהו שלב, ואז נותנים שוב הפריימרי והסקנדרי, נותנים את הסקור, והם בעצם עושים את מה שנקרא setting the range של הסקור. אז אנחנו מאפשרים למשל, הריוויורים בסוף מצביעים ונותנים איזה סקור שהם רוצים לחלוטין. אז בוא נגיד טווח של 1 עד 9, והפריימרי נתן ציון של 2, והסקנדרי נתן ציון של 3, הטווח שאנחנו נותנים לאנשים הוא בעצם מחצי נקודה מצד אחד עד חצי נקודה מצד שני, אז נהיה לך ריינג' מ-1.5 עד 3.5, ואז זה הריינג' שבו הריוויורים מצביעים איזה סקור הם רוצים לתת כל אחד. הם יכולים כמובן להצביע מחוץ לריינג', לחלוטין הם יכולים, זה מעודד, אבל אז אנחנו מבקשים שהם יכתבו איזה short paragraph למה. למה הם חושבים שהצעת מחקר הרבה יותר טובה, או למה הם חושבים שהצעת מחקר פחות טובה. אז זה משהו שאפשר להסתכל עליו כשתקבלו חזרה, ואני חושב שרוב קרנות המחקר נותנות חזרה, מה שנקרא summary statement. אני לפחות נותן סקשן נוסף שנקרא additional reviewer comment, ואם יש לך שמה comments, זה אומר שמישהו הצפיע מחוץ לריינג'. יכול להיות טוב, יכול להיות לרע בדרך כלל. אם לא קיבלת את הגרנט, זה כנראה היה לרע, אם כן קיבלת את הגרנט, זה כנראה היה לטוב. אבל זה דרך לדעת אם היה דיון בעצם בגרנטים שלכם, אז איך לקרוא בעצם את ה-summary statements ולהבין את הדקויות ואת הנואנסים הקטנים בשביל להבין בעצם מה קרה באותם 20 דקות שדנו בגרנט שלכם. בשקף הבא. אז בעצם מה הריוויורים מסתכלים? עוד פעם, ואני מסתכל על מהנקודת מבט של הקרנות שאני ניהלתי. קודם כל מסתכלים על ה-science וה-scientific approach. זה מאוד חשוב לנו, בעיקר בתחום של מימון במדע ופחות במימון של סטארט-אפים. אנחנו מסתכלים בעיקר על ה-science וה-scientific approach. אנחנו מסתכלים על ה-innovation. האם יש פה משהו חדש? האם כבר עשו את זה בעבר? האם זה תורם? זה בעצם מקבלים את זה מרמת הפרסומים, וכמה אתה יותר תורם לפילד, האם אתה באמת עושה advancement to the field, או האם אתה עובד רק על הנושא שאתה עבדת עליו תמיד, ולא המשכת להתקדם קדימה. אל תשכחו, הרבה מהריוויורים יעבדו על תחומים דומים למה שאתם עובדים, והם רוצים לדעת שהמחקר שלכם והתוצאות שלו יקדמו גם את המחקר שלהם באיזשהו שלב. מסתכלים על ה-investigator. יש המון investigator שהם מעולים בלכתוב גרנטים, לא כל כך טובים בלכתוב מאמרים, אפשר לראות את זה, שאחרי זה תקבלו את הפידבק חזרה ותכתבו שה-investigator הזה לא עשה publish מספיק. מסתכלים בהחלט לכמות הפרסומים, לאיכות של הפרסומים, מסתכלים על זה כל הזמן. מסתכלים על ה-environment, האם אתה הגעת מאוניברסיטה, האם יש לך את כל הפסיליטיז שאתה רוצה, אם אתה בתחילת הקריירה שלך, האם יש לך גישה לכל הפסיליטיז, אם אתה נמצא באוניברסיטה הרבה יותר קטנה, האם למחלקה יש את כל הגישה. זה חשוב לכתוב את הדברים האלה בשביל לתת מה שנקרא comfort level לריוויורים, שכן זה המחקר הכי טוב, כן זה יקדם, כן זה התאים הנכון, אבל זה גם המקום המתאים לעשות את זה. אנחנו רוצים בעצם כל הנושא הזה של ריוויו, זה בעצם להגיע ל-comfort level של הריוויורים שיגידו, זה באמת, זה הטים הנכון, זה המחקר הנכון, וזה הזמן הנכון לקיים אותו. שוב אמרתי, אנחנו מתמקדים בנושא הזה של ה-translational plan, זה חשוב לנו, זה לא משפיע על ה-scientific score, אבל זה מאוד חשוב לנו לראות שאתה מסתכל בעצם קדימה, ועל מה שנקרא advancing the field ו-moving forward. Overall evaluation זה משהו מאוד סובייקטיבי, כמו הרבה מהדברים בריוויו בעצם, אבל זה יותר על ה-grantsmanship. האם זה כתוב כמו סיפור קצר? בעצם שהרמת את הגרנט, קראת אותו ואתה לא יכולת להניח אותו, כי זה פשוט באמת היה כתוב כמו סיפור שריתק אותך, ואתה אמרת, רגע, מה הם עושים הלאה, ומה הם עושים הלאה, או האם זה היה כתוב all over the place. יש שגיאות כתיב. משתדלים להתגבר על הדברים האלה, אנחנו מודעים לזה שהמון אנשים במדע נמצאים, המדע הוא גלובלי, יש פה מדענים מכל מקומות העולם, אבל יש לזה איזשהו אפקט מסוים שאתה קורא ואתה מגלה שגיאות כתיב. זה מראה על הגרנטסמנשיפ, זה מראה על הריכוז שלך, זה מראה על עשית את זה בשנייה האחרונה, או האם נתת למישהו נוסף לעבור, והאם באמת נתנו לך פידבק טוב.
ethics, hazardous material, להתמקד בנושאים האלה בבאג'ט, וכמובן מה שאנחנו עושים, ה-overlap with other applications, לכולם ב-CV, יש לך פירוט של איזה גרנטים אתה קיבלת, אם הטייטל של הגרנטים יותר מדי דומה, זה לא יראה טוב, אתם רוצים להגיש הרבה גרנטים, ואתם רוצים לקבל הרבה מחקר, אבל אתם רוצים לוודא שכל פרויקט הוא עצמאי, אם הם דומים, להתייחס לזה, לכתוב את זה, זה משהו שאפשר בהחלט לכתוב באפנדיקס, שיש לנו גרנט אחר, אבל הוא נגמר בעוד 4 חודשים, או הוא נגמר בעוד שנה, או הפוקוס שלו הוא שונה לגמרי, לכתוב את זה, לא להתעלם, לחשוב שהריוויורים לא יראו את זה, אם אתם מגישים גרנט עם אותו טייטל, הם יראו את זה, בפירוש יראו את זה, ואז זה מאוד יכול לפגוע בכם, אז פשוט לא לנסות להתעלם מדברים, אלא לנסות להיות מאוד גלויים ולכתוב ולהתמקד בזה. בשקף הבא, ואנחנו מתקרבים לסוף, אז אם יש לכם ניסיון שאלות ואתם רוצים לשאול שמשהו שלא נגעתי בו, אז בפירוש תשאלו ואני אשתדל לענות. אז כמו שאמרתי, כתבתם, זה עבר אפילו את הריוויו, וזה almost decision times, אז בואו נבהיר את זה, הריוויו פאנל לא מחליט שום דבר. ה-review panel, מה שהוא עושה זה review, evaluate ו-rank את ה-applications. כמעט תמיד זה הולך לאיזשהו board שמחליט, אם זה board של institute כמו ב-NIH, שהרבה פעמים זה חותמת גומי, או board ב-foundations, או ה-board שלי למשל, שהוא ממש לא חותמת גומי, שיש להם priority משלהם, שיש להם חשיבות משלהם. אנחנו מסתכלים ברמת ה-board על נושא של disease diversity, institute diversity, gender diversity, culture diversity, אנחנו מסתכלים על המון דברים שבכלל לא קשורים לזה, זאת אומרת, אז אם יש גרנטים שקיבלו ציון זהה, אבל יש כבר מימנו שניים על נושא של פרקינסון, השלישי שקיבל את הציון הכי נמוך והוא על פרקינסון, יכול להיות שהוא יהיה בצד, בגלל שאנחנו רוצים לתמוך בעוד מחלות נוספות, אפילו אם הגרנט קיבל ציון דומה, ולפעמים אפילו אם יותר גבוה מאחרים. זה חשוב לדעת את זה. אבל מה שחשוב לדעת זה שיש גם זמן בין השלב שאתם הגשתם את הגרנט, לבין השלב של הריוויו, לבין השלב של הדיסיז'ן. לפעמים יש עדכונים בנושא הזה. אם אתם שלחתם את הגרנט בשלב שאתם שלחתם גם מאמר שהכיל חלק מה-preliminary results, ומאז המאמר התקבל, אל תניחו שהריוויור יודע את זה. למה לא לכתוב אימייל לפרוגרם מנג'ר, לפרוגרם דירקטור, ולעדכן, אוי, הגרנט או המאמר ששלחנו התקבל לפני שבוע, או משהו שהוא רלוונטי. זה יכול לשנות עולם ומלואו, שאתה שולח גרנט, והפרלימינרי דאטה שלך הוא מאוד אינובייטיב, והריוויורים מסתכלים ואומרים, אנחנו לא מאמינים לזה, לעומת שהריוויורים מסתכלים ואומרים, אנחנו לא מאמינים לזה, אבל אז אתה מעדכן אותם, כן, אבל לפני שבוע זה פורסם בנייצ'ר. זה משנה את כל הדיון ואת כל הם גם מקבלים comfort level של רגע, עוד ריוויורים אחרים מסתכלו על זה ויותר השתכנעו, אז הם מסתכלו על זה במבט נוסף. זה משנה, זה מאוד משנה. אנשים, הריוויורים, הם כולם בני אדם והם מושפעים מהסביבה. אז לעדכן, להיות מנומסים, לא להיות אגרסיביים, עד פעם, זה לא הדבר האהוב עליי, הכמויות אימיילים שאני מקבל מכל אלה ששלחו גרנדים שרוצים לעדכן, לפעמים זה לא רלוונטיים, שאתה מעדכן אותי שעשיתי submitting של הפייפר לפובליקיישן, submitted means nothing, אבל אם זה משהו שהוא כן רלוונטי, אז בהחלט לעדכן, ולראות אם יש, אם אפשר לשלוח עוד אינפורמציה, אם זה רלוונטי, לפעמים תקבלו תשובה שלא, זה בסדר, לפעמים תקבלו תשובה שכן, וזה יכול להיות הדבר שישנה בסוף את הציון בכמה אחוזים שיגרום לזה שאתם תקבלו מימון. בשקף הבא. אז קיבלתם את הגרנט, והכל נפלא, אבל זהו שלא, זה רק ההתחלה. אתם בעצם קיבלתם את הגרנט ועכשיו צריכים להתחיל לעבוד, אבל הרבה לפני שאתם מתחילים לעבוד יש כמה דברים שאתם צריכים לעשות. אחד הדברים שאנחנו עושים ומאוד חשוב, ואני חושב שחשוב להרבה, ואולי הם לא עושים את זה בצורה מספיק, אם אתם מסתכלים בצד ימין יש את התמונה הקטנה הזאת, אנחנו נותנים לכל אחד שקיבל את הגרנט מן איזשהו מין תמונה קטנה, אנחנו מבקשים להם לעשות שיתוף בסושיאל מדיה, בלינקדין, בטוויטר, בפייסבוק, בטיק טוק, לא משנה במה, לעשות שיירינג של האינפורמציה שהם קיבלו את הגרנט, שהם גאים,
זה עובד מצוין. הרבה פעמים ראשי המחלקות יראו את זה ויעשו, הם יעשו טאגינג לכל מיני דברים, זה מקדם את את הקרן שלך, זה מקדם את המחקר שלהם. אז אנחנו משתדלים לתת לכל אחד כמה שיותר ולבקש מהם לעשות התאמה. תהיו גאים, קיבלתם גרנט מאיזשהו פונדיישן, לכתוב תודה, לכתוב, לעשות פוסט על זה, לעשות לזה טאגינג, הם מאוד יהיו מבסוטים מזה, וזה באמת לא דורש יותר מדי. עכשיו, קיבלתם את הגרנט, הגרנט לא מגיע אליכם, כמו שאמרתי, אתם לא הגשתם את הגרנט, אתם גם לא מקבלים את הגרנט, הגרנט מגיע לאוניברסיטה, אם אתם עובדים באוניברסיטה, הוא מגיע ל-CFO, אם אתם נמצאים בחברה. צריכים לחתום על הגרנט אגרימנט, צריכים לקרוא את הגרנט אגרימנט, יש לפעמים שם סעיפים שאתם לא קלטתם שהם חלק מהם, שזה כל מיני דיווחים שאתם תצטרכו לעשות, וכל מיני sharing שאתם צריכים לעשות, וכל מיני מקומות או פרזנטציות שאתם צריכים לעשות. אחרי שחתמתם על הגרנט אגרימנט, יש את ה-compliance document שצריכים להעביר, אתם תצטרכו למלא את כל האינפורמציה, בין אם זה ל-IRB, ל-IACOC, שזה ה-Animal Care Use Committee, ה-Ice Cream, אתם עובדים בסטם סל, שוב, זה ועדה נוספת שיעבדו על ה-Stem Cell Oversight Research Committee Organization, ועדות נוספות, אתם צריכים לדעת מה הם יצטרכו, אתם צריכים לדעת מה כל הדברים שהוועדות האלה יצטרכו, בשביל שאתם תוכלו להגיש להם את כל האינפורמציה, חלקם נפגשות אחת לשבוע, חלקם אחת לחודש, חלקם אחת לחודשיים, אתם לא תוכלו להתחיל את המחקר. Hiring staff, מי שניהל מעבדה או מי שנמצא במעבדה ויודע כמה זמן לוקח עד שאתם מוצאים את הבן אדם המתאים, פתאום קיבלתם גרנט ואחתם, רגע, אבל אין לנו את הבן אדם כי אנחנו כתבנו post-doc to be determined, אז עכשיו יש לכם funding אבל אתם אין לכם את הבן אדם המתאים. לחשוב על הדברים האלה כבר לפני שאתם מגישים, לדאוג שיהיה לכם פוטנציאל, אבל לעשות את זה בצורה יותר מהירה. Animal, material ordering. יכול להיות לפעמים שלוקח זמן, לפעמים אתם עובדים על neurodegenerative disease שלוקח ל-animal model 200 יום להתפתח, אבל הגרנט הוא גרנט לזמן קצר, או שמבטחתם שעד 3 חודשים יהיה לכם תוצאות, אבל אם אין לכם את ה-animal, או אם נאלצתם להפסיק את להרבות את ה-animal בגלל COVID, אז פתאום אתם קיבלתם גרנט ופתאום אתם צריכים להקים את זה כמה שיותר מהר. team meeting, project planning, להקים קבוצות, פגישות, את מי אתם צריכים שיצטרף לגרנט, לפעמים הם אפילו לא ידעו ששמתם את השם שלהם בגרנט או שחשבתם שאתם תוכלו לקבל את הזמן שלהם. כמו שדיברתי על ה-collaboration, אם זה ממעבדות אחרות, מאוניברסיטאות אחרות, אז לעשות, לדאוג בעצם, להתחיל לתכנן את כל הדברים. בשקף הבא. אפשר את השקף הבא? תודה. ריפורטינג, קיבלתם את הגרנט, עכשיו צריכים לעשות ריפורטינג, אז כמו שאמרנו יש את ה-compliance document שכל פעם צריכים לפחות פעם בשנה לחדש, financial budget document, אתם פתאום רציתם לשנות משהו בבודג'ט, אתם קראתם את הגרנט אגרימנט, מותר לכם לשנות משהו בבודג'ט, תכננתם לעשות travel ל-conference אבל הוא בוטל בגלל הקורונה, אז לא השתמשתם בתקציב הזה, אתם רוצים להעביר את התקציב הזה למשהו אחר, האם צריכים לבקש אישור, לא צריכים לבקש אישור. Progress report או activity report, אני מעדיף לקרוא לזה, אין אפילו progress אבל יש activity, צריך לדווח, מתי, למה, publications, final report, כל הדברים האלה צריכים לזכור אותם ולא להתעלם מהם, הם מגיעים מאוד מהר ובדרך כלל אתם מפספסים אותם ואז מבקשים הערכות לדברים שהם אדמיניסטרטיביים. מקבלים אותם לפעמים, לפעמים לא מקבלים אותם, אבל זה לא עושה רושם טוב, ואתם בדרך כלל כשמגישים גרנט, רוצים להגיש אחרי זה follow-on grant, רוצים שיהיה קשר טוב עם ה-funding agency. בשקף הבא. אז זהו, אני חושב שאני אסיים פה, וזה היה השקף האחרון, ואני אנסה לענות על השאלות שכתבו, ואם יש לכם עוד שאלות או דברים שלא דנתי בהם, זה מאוד ככה. מוזר לדבר לתוך המצלמה ולא לקבל את האינפורמציה, אז זה יהיה נפלא עם כמה שיותר, אז אני אתחיל מהסוף, שאלה של נמרוד. In some grants, the PI will be invited to give also a seminar at some advanced level.
בחלק מהגרנטים בפירוש מזמינים, זאת אומרת אנחנו מזמינים בכמה מהתוכניות אצלנו ב-commercialization award, ב-validation award וב-clinical award, ואנחנו מזמינים את ה-PI לתת פרזנטציה, בדרך כלל אנחנו מפרטים ב-RFA בדיוק מה אנחנו מצפים, אנחנו אומרים מה זה מתבצע, זה מי שמכם שראה, זה מאוד דומה ל-Shark Tank או יותר כמו לסטארט-אפים ה-review. אנחנו נותנים בערך 10 דקות של uninterrupted presentation, שעושה follow-up בערך של 20 דקות של Q&A עם הריוויורים, ועובר follow-up של עוד 20 דקות שהריוויורים מדברים בפני עצמם. זה משנה עולמות, זה הרבה פעמים זה מאפשר את, כמו שאמרתי, ה-comfort level של הריוויורים, בעצם שהם רואים את מי שהגיע. זה תמיד יותר טוב לבוא עם team מאשר אחד, עם... זה לא ברור שאפשר, אפשר לשאול אם אפשר להגיע יותר מבן אדם אחד ולהביא את כל הטים, להיות רציניים, לדבר על הנושא הזה ולהראות את הבקיאות, זה האפשרות הכי טובה בגלל שכשהריוויורים ישאלו שאלות קשות ואנחנו מעודדים אותם תמיד לשאול שאלות כאלה, אז זה האפשרות שלכם להראות את הבקיאות בחומר ובעצם... להערך מראש. אנחנו גם נותנים את ה-summary statement לפני שמגיעים לתת פרזנטציה, זה מאפשר ממש לדעת מה בעצם ה-primary וה-secondary review, מה הייתה הפידבק שלהם, ואפשר לדעת ולענות ישר לדברים האלה. אז זה בעיקר מה שאנחנו עושים. זה הנושא הזה של... עוד שאלה של נמרוד, תודה נמרוד. He mentioned that PI is measured also by the quality of its work. How is it being decided? זה הרבה פעמים סובייקטיבי הנושא הזה. זה לאו דווקא בדיוק על האימפקט פקטור, אבל כן, בדרך כלל, זה לא שמסתכלים ועושים ריוויו של מה היה האימפקט פקטור, אבל יודעים בערך מה האימפקט פקטור. יודעים, פחות מסתכלים על ה-number of citations, אבל מסתכלים יותר גם על ה... stability של publications, לא רוצים לראות gap גדול פתאום, אתה מגיש PI, faculty, assistant professor ששלוש שנים לא פרסם, גם במחקר אני חושב עוד שאני הייתי אפילו בתחילת הדוקטורט שלי, זה היה מאוד ברור שלא יכול לעבור שיש שנה שאין לך פרסום ברזומה שלך. גם אם זה פרסום קטן, אבל ממש לא לעשות גאפים גדולים again. אם יש מאמר שמתפרסם בעיתון מעולה וכולם יודעים שפרסמת בסל ושזה לעבודה שלוקחת המון זמן, זה נפלא, אבל במהלך הזמן הזה לעשות פרויקטים צדדיים, כי פרויקטים נתקעים, אז גם אתה נמצא שני, שלישי, רביעי על מאמרים הרבה יותר קטנים, זה חלק מאוד חשוב להראות פרודקטיביות, להראות שאתה עובד ולהראות שאתה מפרסם, זה משהו שכן מסתכלים עליו, בפירוש היו גרנטים שלא מומנו בגלל שריוויורים, חלק מהריוויורים אצלנו שמסתכלים על זה קצת יותר, אמרו, הם כותבים גרנטים, הגרנט נפלא, אבל אנחנו לא רואים את התוצאות, אנחנו לא רואים שזה מתפרסם אחרי זה. How is the decision ranking depends on the quality of the primary and secondary reviewers according to your experience? הרבה מאוד. עוד פעם, אנחנו עושים עבודה מאוד גדולה לוודא שה-primary וה-secondary יהיו ה-best qualified מכל ה-committee. ה-committee בדרך כלל יודעים את זה, אז מקשיבים יותר לנושא, לפידבק שלהם. זה יכול להיות מאוד קריטי, אז כשמקבלים את הגרנט, ועוד פעם, כמו שאמרתי, it's a numbers game, מקבלים את ה-summary statement, ואם לא קיבלתם את הגרנט, זה בסדר, לא קרה שום דבר. לוקחים, מתקנים, עונים לכל הדברים האלה, ומסתכלים האם ה-reviewer, ה-first, ה-second, היו באמת unfair. לפעמים אפשר לשים לב לזה, אני יכול להגיד לכם עכשיו, בגרנטים שאנחנו ממש פרסמנו רק לפני שבוע שנתנו, היה לנו גרנט אחד שלדעתי היה ממש מעולה, וה-primary reviewer קטל אותו. הריוויורים האחרים שמו לב לזה, וכשעשיתי קצת אני יותר שיעורי בית, הבנתי שיש פה איזושהי תחרות שאולי לא רשמית, ואולי לא ב-conflict of interest, אבל בהחלט חשבתי שהיא
לא פרית, אז זה השפיע, ובעצם דאגנו, הגרנט כן מומן בסוף, בגלל שכל הריוויורים האחרים הבינו שככה, את התחרות הזאת תוך כדי הקומנט שהבן אדם נתן, ואפשר היה להבין את זה, אז מסתכלים לזה, פרוגרם דירקטור טוב, אתה מצפה ממנו, כן, ויגיב, ואוטומטית עושים evaluation לכל הריוויורים, אחרי שנגמר הסשן, ומחליטים מי כן יחזור ומי לא יחזור, ואיזה חיזוקים צריך. אז אני עושה את זה לפחות אצלי בעבודה כל הזמן, באופן שוטף, בשביל להעלות את הרמה של הריוויורס. נעבור לשאלה הבאה של עמית, כן, בבקשה. כן. כיצד קרנות צעירים שרק צעירים שרק בהליך הקמת מעבדה, כאשר שיתופי פעולה הם רק בהתהוות, כיצד קרנות מתייחס? שוב, אז לנו יש תוכנית ספציפית שהקמנו אותה, האמת, רק השנה, קוראים לה Launch Program, שהיא מיועדת לאנשים שעושים launching של הקריירה שלהם. זה מיועדת אך ורק לאנשים שרק פתחו מעבדה במהלך החמש שנים הראשונות שלהם, לכאלה שלא קיבלו מאיתנו עדיין אף פעם כסף. כי אנחנו חשבנו שזה מאוד חשוב ושזה מאוד קשה כשאתה מתחרה בתור חוקר צעיר עם חוקרים ותיקים בתחום, ברור שיהיה להם פרסומים הרבה יותר טובים, ברור שיהיה להם 30-40 פוסט-דוקים שעובדים במעבדה שלהם, זה לא אומר שהמחקר שלהם יותר טוב, אבל זה משפיע, כמו שאמרתי, הריוויו מאוד סובייקטיבי. אז תחפשו, בעיקר בתחילת הקריירה, יותר קרנות שמחפשות, או יותר תוכניות אפילו בתוך הקרנות שמחפשות לסייע בתחילת קריירה, שאתם לא תתחרו בעצם עם אנשים שיש להם קצת יותר ניסיון ושהמעבדה שלהם קמה כבר לפני 20 שנה והם מתקתקים מאמרים וקרנות. זה קשה להתחרות איתם, אבל צריך למצוא את הקרנות שכן תומכות בדבר הזה. אז כמו שאמרתי, אנחנו שמנו לב שזה היה איזשהו מין market failure, ואז הקמנו את התוכנית הזאת ותמכנו כבר השנה בחמישה אנשים חדשים או ארבעה אנשים חדשים שהקימו את המעבדות שלהם רק עכשיו. אוקיי, השאלה הבאה היא של רייצ'ל. Is proposed interdisciplinary team looks favorable. אנחנו מתייחסים על זה מאוד בצורה טובה. אנחנו כל הזמן מנסים, אחד הדברים זה אנחנו מנסים להביא אנשים מתחומים שונים. אני חושב שיש דברים שחסרים, למשל, כמו שאמרתי, בתחומים של stem cells חסר הרבה יותר ביו-אתיקס, חסר אנשי סטטיסטיקה, אנחנו מנסים לחבר בין אנשי engineering ופיזיקס לבין stem cells scientist. אנחנו משקיעים הרבה זמן בעצם, לא רק לפרסם, להגיד, או, יש לנו פה RFA, אלא אנחנו בעצם הולכים ומרימים טלפונים ושולחים אימיילים ואומרים לאנשים, אנחנו חושבים שכדאי שתשתפו פעולה עם האנשים האלה, אנחנו מסתכלים על זה בצורה מאוד favorably, אנחנו מסתכלים על זה גם בצורה מאוד favorably בריוויו, יש ריוויורים שמסתכלים ואומרים, זה טים מאוד ענק, יהיה מאוד קשה לנהל את הדבר הזה, ואנשים רק משקיעים 2-3% מהזמן שלהם, זה בעצם לא רלוונטי, אנחנו לא מסתכלים על זה בצורה שלילית, אנחנו מסתכלים על זה בצורה חיובית, ואנחנו רק רוצים שזה יהיה מאוד ברור, שה-collaboration proposal יהיה כתוב, איך אתה מנהל את הטים הזה ואיך זה מתבצע, ולמה רק בגלל שכתוב שאתה משקיע 2% או 1% או לפעמים פחות מאחוז, זה לא אומר שבעצם זה רק ממגבלות שכר, אבל בעצם מתבצע אחת לשבועיים, תהיה interdisciplinary zoom meeting בין כל האנשים, אז אנחנו מסתכלים את זה בעוד, ובעיקר עוד פעם, אם זה טים מאוד גדול, ומאוד אינטרדיסציפלינרי, אני הייתי מרחיב על הנושא הזה של ה-collaboration plan, ומסביר בעצם שהריוויורים יבינו איך זה יתבצע ואיך זה יתקדם. אוקיי, אני חושבת שאין יותר כרגע שאלות, אנחנו גם מתקרבים לסיום, אז אני אחלוק את חשוב את המסך כאן, אז אני חוזרת. שלום, אז קודם כל תודה רבה, זמנך היה מרתק, ואני חושבת שכל הצופים שלנו, ויש הרבה מהם
קיבלו הרבה מהוובינר, אז באמת שוב תודה רבה. אני רוצה להגיד גם לכם, למי שצפה והיה איתנו, תודה רבה שהייתם. כמו שאמרתי, הוובינר הוא קלט, וניתן יהיה לצפות בהקלטה שלו בעוד מספר ימים באתר של Science Abroad. אני שמתי כאן בקומנטס לינק למשוב קצר שנשמח שתמלאו על הוובינר, ואני בהזדמנות זו רוצה גם להזמין אתכם להצטרף אלינו שוב ביום ראשון הקרוב בשעה 8, לוובינר נוסף מאותו המשפחה, בנושא סודות עולם הפרסום האקדמי, 5 עקרונות הצלחה, שיועבר על ידי אבי שטיינמן. ושיהיה לכם סוף שבוע נעים, תודה רבה דן, שוב על זמנך. תודה לכולם. תודה, להתראות, לילה טוב. ביי ביי.